התבוללות. אקו גרמה לי להיות עם ערבי. העיר מתרוקנת מיהודים. פה בבולפסון כולם היו יהודים. כולם. הכל נכון, עד שהמרכז הרוחני הגיע לפה. המשימה הראשונה המרכזית של בית המדרש זה העמדת תורה. יש כאן הרבה בתי כנסת שמחכים רק למתפלל. הם חבל ההצלה שלי, של הילדים שלי, של המשפחה שלי. אני לא יכול לחשוב מה היה קורה כאן בלעדינו. אנחנו רוצים להציל את העיר, היא חשובה לכולנו. לשמור על עכו יהודי, זו המטרה שלנו. בואו ויהיו שותפים, רוכשים עכשיו עוד בספר התורה של המרכז הרוחני בעכו. ושומרים על עכו יהודית. בואו נשמור על עכו.